יש לנו איתות רגע מבחוץ, אז אנחנו רוצים לומר שלום בוקר טוב לעוזי דיין, האלוף במילואים עוזי דיין. שלום בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב לכם ולכל חבריי באולפן. לשעבר ראש המועצה לביטחון לאומי, האלוף דיין, אתה צפית מן הסתם בדברים שאמר מר נתניהו, ואני תוהה, בוא נסתכל רגע קדימה. לאן הולכים מכאן? זה פשוט, ההופעה הזאת, קודם כל היא נותנת תחמושת לכל מי שרוצה לתקן את ההסכם או לבטל אותו. דבר שני, היא מעמידה את איראן במצב של התגוננות, ויותר מזה, עד לפני יומיים כולם עסקו בשאלה מתי איראן תתקוף אותנו ואיך היא תתקוף אותנו. איראן צריכה להיות היום בבעיה מאוד מאוד גדולה, עכשיו גם נוסף על השקרים, גם להיכנס לסוג של תקיפה. עכשיו הסוגיה העיקרית מבחינתנו היא איך מונעים מאיראן יכולת גרעינית. כי העולם כבר מבין שני דברים. אחד, שאיראן שקרנית, ככה עטפו את זה ביודעים את כל המידע. אני רוצה לומר לדן שפירו, אם ידעתם את כל המידע, מה עשיתם? את ההסכם הכל כך גרוע הזה, שאת הדבר העיקרי שבונה מערכת גרעינית חוץ מהפצצה, וזה הטילים, אתם לא מנעתם דרך ההסכם. אבל אלוף דיין, אין לנו מידע על מה קרה בעקבות אנחנו לא יודעים מה קרה בעקבות ההסכם, כלומר, שום דבר ממה שראינו אתמול, למעט העובדה שאיראנים רמאים ושקרנים, ואת זה מה שנקרא אפשר להגיד מתוך שינה, אנחנו לא יודעים מה קרה אחרי ההסכם. לא מספיק להגיד מתוך שינה, צריך לעשות מה עושים עם זה, אבל יותר מזה, אני מניח שהאיראנים מאוד מאוד משתדלים לקיים את ההסכם, למה? כי הוא הסכם גרוע שבעוד מספר שנים נותן להם יכולת גרעינית. דבר שני, אם אתה כבר מבין שאיראן גרעינית, כמו שאתה אומר מתוך שינה, איך אתה עושה הסכם שלא כולל את סוגיית הטילים הבליסטיים? טילים בליסטיים לא עושים בשביל לשים בקצה ביצת הפתעה. עושים את זה בשביל נשק גרעיני. אבל עכשיו מה עושים? עכשיו יש הסכם גרוע, הבנה שזה כך, תמיכה אמריקאית, אני מנסה לחשוב מה היה קורה, אם אובמה שידע את הכל היה היום נשיא ארצות הברית במצב הזה. עכשיו יש שתי אפשרויות. אני לא מדבר על ההתערבות של איראן וההתנחלות שלה בסוריה, סיפור בפני עצמו. יש שתי אפשרויות עם ההסכם. אפשרות אחת היא לתקן אותו באופן קיצוני. אבל באופן קיצוני, שסוגר את כל הפרצות שעכשיו רואים שהן קיימות. אפשרות שנייה היא לבטל אותו. כולם אומרים, ראיתי היה פה נציג גרמני, אמר, מה אתם מציעים? אני אגיד לו מה אנחנו מציעים. אנחנו מציעים לבטל את ההסכם ולחזור למשטר הסנקציות. משטר הסנקציות, הוא הביא את איראן לחתום על הסכם, שהוא הסכם גרוע, אבל הוא גם לא נורא נורא טוב מבחינת איראן, במובן שהוא מעט את איראן, הוא לא חוסם אותה, אבל הוא מעט אותה. ואפשר לחזור היום למשטר הסנקציות, ולדאוג שכל מה שאנחנו רוצים שאיראן לא תשיג, לכפות אותו על ידי משטר סנקציות. בשביל זה ארצות הברית לא מספיקה לגמרי לבד, אבל היא יכולה להוביל אותו, ואנחנו צריכים להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים. לפני כמה שנים, אני אגיד לך משהו, בסוף 2015 אני נפגשתי עם מייק פומפאו בירושלים, והשיחה שהייתה ארוכה מאוד, 90% ממנה עסקו בנושא איראן. זו קבוצה, דרך אגב, שגם קופר שנמצא באולפן שייך לה. זו קבוצה של קצינים במילואים, שמה שאנחנו עושים זה עוסקים באיך, לא איך מקדמים את השלום, את השלום שווה בלתי מושג עם הפלסטינים, ומציעים מה ישראל תוותר עוד ועוד, אלא איך אנחנו מקדמים את האינטרס הישראלי. ואלוף במילואים דיין, אם אנחנו ואחד הדברים העיקריים, רק רגע, ואחד הדברים העיקריים, זה מניעת איראן מיכולת גרעינית. ואם אנחנו באמת מתייחסים למסיבת העיתונאים אתמול, הפרזנטציה הזאת כתחמושת, עד כמה היא באמת תחמושת אפקטיבית, מאות קילוגרמים של חומר נפץ שיכולים באמת להביא לאחת משתי האופציות שדיברת עליהן, ביטול ההסכם או תוספת? היא חלק מהמאבק, היא חלק מהמאבק והיא תחמושת חשובה. עובדה שאת מדברת עליה כל הבוקר, עובדה שמדברים עליה בארצות הברית, האירופאים לא יוכלו להתעלם ממנה, וכל הדיון הזה, האם יודעים את הכל? האמריקאים עצמם אמרו שיש דברים חדשים, אבל נניח שהיו יודעים את הכל. הצגה כזאת מרשימה לא נותנת לעולם להתעלם מכך שאם תהיה לאיראן יכולת גרעינית,
כל הבעיות של המזרח התיכון שגולשות כבר לעולם ימשיכו להתקיים, ומעליהם תבוא עוד מגה בעיה שקוראים לה איראן גרעינית. לכן היא חלק חשוב במאבק. האם היא הכל? לא. אבל בוא נאמר באלגוריה על האקדח הטעון, ישראל מאיימת באקדח לא טעון, באקדח טעון. אסור להם באקדחים לא טעונים במזרח התיכון. ולכן מה שישראל עושה היום, זה אומרת, שימו לב, אנחנו יודעים שאתם שקרנים, אנחנו מראים שאתם שקרנים, אנחנו מראים כמה זה מסוכן, ואת השאר בואו נשאיר להם שם. אלוף עוז דיין, תודה רבה, וכמובן בהצלחה בדרכך החדשה.